שבת שלום. השבת נקרא פרשת האזינו. פרשת האזינו היא כמעט סיומו של ספר דברים שהתחיל בתוכחות הקשות של משה רבנו והסתיים בפרשת כי תבוא עם התוכחות באמת החודרות ויורדות עד הלב. מה נאמר בפרשה? צום מילת חטש ותשכח את מהולדך. אומרים חכמים, הקדוש ברוך הוא ברא בעולם את השכחה, שאדם שוכח. אם אדם היה כל הזמן זוכר את צרותיו, בעיותיו, מחלותיו, קרוביו שנפרדו והלכו מן העולם, הוא לא יכול לשרוד. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את השכחה, זו גם ברכה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אל תשכח אל מהולדך, אל תשכח גם את הקדוש ברוך הוא שנתן לך את השכחה. כי כל התורה סובבת סביב ציר האמונה. לזכור את הקדוש ברוך הוא בכל זמן, בכל עת, בכל דרכיך, דעהו, והוא יישר רוחותיך, להיות בתחושה מתמדת שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו כל הזמן. שבת שלום ומבורך.